תושבי תל אביב יפו, אנחנו מכבדים את החלטת בית המשפט בנוגע לאירוע של חב"ד המתקיים מחר, וזאת בשל הזמן הקצר מקבלת ההחלטה התקדימית שלנו בעניין איסור ההפרדה המגדרית. גם אירוע זה יתקיים תוך התחייבות של מארגניו, כי כיכר רבין תהיה פתוחה לכל וקהל מעורב יוכל להימצא בכל מקום בה. עיריית תל אביב יפו תעמוד על כך שבעתיד לא יתקיימו אירועים בהפרדה מגדרית במרחב הציבורי בעיר. אני רואה בכך ביטוי ראוי לערכי השוויון במדינה דמוקרטית. תודה לכם.